שלום חברים, שמי בן גולן ואני מקדם חברה שנקראת אבו ביינרי. זאת החברה שאני מתעסק בה, חברה שאני באופן אישי מתפרנס ממנה. בסרטון הזה אני הולך להסביר לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת, כל ההוכחות, רווחים, דוחות, מאזנים, אתם תקבלו בסרטון הזה את כל מה שבעצם צריך לדעת רגע לפני שאתם נכנסים לפרויקט המדהים הזה. אני רק אגיד משהו כזה, אני מוכן להתחייב לכם, אוקיי? ושימו לב, אני מאוד מאוד רציני, מוכן להתחייב שאם אתם תישארו איתי עד סוף הסרטון, אתם תצליחו ביחד איתי להגיע להכנסה נוספת של אלפי יורו בחודש, וזה לא בהכרח מצריך השקעה גבוהה כל כך. ואני מאוד מאוד רציני, תשארו איתי עד הסרטון, תבינו בדיוק איך. רק משהו קטן, אני באמת משתדל לעשות את זה כמה שיותר ענייני, כמה שיותר ממצא, בשביל שזה לא יצא איזה סרטון של 40 דקות עכשיו, שככה אוטומטית מייאש. נעשה את זה כמה שיותר קצר וענייני. אז בואו נתחיל. חברת אבו ביינרי מתעסקת במסחר בפורקס. נרוץ ככה פחות או יותר על פורקס, מה זה אומר? פורקס זה בעצם שוק, אוקיי? שוק שהוא מסחר במטבע חוץ. מה הרעיון? לצורך העניין, המחיר של הדולר, מן הסתם הוא זז, פעם יורד, פעם עולה, הוא זז באזור ה-3.6, 3.8, 4, תלוי באיזה שנה אנחנו. בכל אופן, מה שעושים במסחר במטבע חוץ, קונים בזול, מוכרים ביוקר, את הרווח משיגים מההפרש. מאוד מאוד פשוט, אמנם זה פשוט, אבל זה לא אומר שקל לעשות את זה. אז כמו שאמרתי, בדיוק כמו שעושים עם הדולר, אפשר לעשות עם היורו, זה הרעיון של מסחר, רעיון אני אומר אותו בצורה מאוד מאוד כללית, רק בשביל להתקדם, אבל זה הרעיון, קונים בזול, מוכרים ביוקר, מרוויחים את ההפרש, צריך מאוד מאוד לדעת איך עושים את זה, ומה הדרך. אנשים שהם מבינים בזה, מתעסקים בזה כמה שנים, אנשים שלא מבינים בזה ובכל זאת סוחרים בפורקס, מפסידים מדי פעם גם את התחתונים שלהם, תלוי מתי הם עצרו את עצמם. מסחר בפורקס, מן הסתם הוא נעשה על ידי בני אדם, אוקיי, וזה מצריך מהבן אדם 3 דברים. קודם כל, ידע וניסיון, שמן הסתם צריך להיות לו, משמעת, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בשביל לדעת לעמוד ולהציב לעצמך את היעדים, ויש עניין מאוד מאוד קריטי שהוא גורם פסיכולוגי, שהוא בדרך כלל מפיל הרבה מאוד סוחרים, גם אם הם סוחרים מאוד מאוד טובים. מה זה אומר? לצורך העניין, אני עכשיו נכנסתי לאיזושהי פוזיציה, קניתי דולר בזול, והמחיר של הדולר מתחיל לעלות. אוקיי, אני רואה שאני מרוויח, ממשיך להרוויח, איזה כיף לי, אני ממשיך להרוויח, אין לי שום סיבה בלב לעצור את זה ולקחת את הכסף. מה שאני לא חושב עליו באותו רגע, זה שברגע אחד הכל יכול ליפול ואני יכול להפסיד את כל מה שהרווחתי. מה שחברת אבו ביינרי עושה הוא משהו מדהים. המטרה של החברה הזאת הייתה לבדוק אם אפשר לפתח רובוט שיעשה את מה שהסוחר עצמו עושה בצורה ממוחשבת. מה היתרון העצום של הדבר הזה? זה שהגורם הפסיכולוגי הוא בעצם לא נכנס פה לתחום. זאת אומרת, מן הסתם למחשב או לרובוט, אין לו מין גורם פסיכולוגי שמשפיע לו על מה שהוא מרגיש. הוא פשוט מתכנתים אותו, תעשה א', תעשה ב', תסגור בג'. פשוט מאוד, וככה זה עובד. עכשיו, מן הסתם, זה יתרון מאוד מאוד גדול שאפשר להשיג. אז מה שעשתה החברה, אני ככה ירוץ על זה מאוד מאוד מהר, מה שעשתה החברה, היא רצתה לפתח רובוט כזה, אוקיי? אז זה התחיל, החברה קיימת כבר 4 שנים, אוקיי? במהלך השנים הראשונות שלה, היא ניסתה לפתח את הרובוט הזה, מה שהיא עשתה בשביל לפתח אותו, היא אספה כמות מאוד מאוד יפה של כל הסוחרים הכי טובים שיש בכל העולם, ביניהם אפילו הזאב האמיתי מוול סטריט, למי שיצא לראות את הסרט. יש גם רעיונות שהוא מדבר על אבו ביינרי, אתם יכולים לראות, להסתכל, להתרשם מזה. בכל אופן, אספה את כל הסוחרים האלה ונתנה להם חשבונות מסחר, אוקיי? הטינה להם חשבונות מסחר. הרעיון בדבר הזה זה שכל החשבונות מסחר היו מוקלטים. זאת אומרת, כל פעולה שכל סוחר עשה בחשבון הזה, שהם נתנו לו, זה בעצם היה מוקלט.
המטרה של זה הייתה להקליט את האסטרטגיות של הסוחרים, כאילו להבין בדיוק איך הסוחרים, כל אחד לקחת את האסטרטגיה שלו, ולקבל את המידע הזה, לקבל אותו כנתון, כאלגוריתם במחשב. אחרי תקופה מאוד ארוכה שהם הקליטו, אחד מכל הסוחרים האלה, לקחו הרבה מאוד נתונים, אספו הרבה מאוד נתונים, מה שהחברה עשתה, ניסתה לקחת את כל המידע העצום והחשוב הזה, ולקבץ אותו בתוך רובוט, אוקיי? בתוך תוכנת מחשב, מין אלגוריתם, שידע לעשות את מה שהסוחרים עושים בצורה ממוחשבת, אוקיי? בצורה מלאכותית, מה שנקרא. ואז בעצם להגיע למצב שרובוט סוחר, ואין לו שום השפעה פסיכולוגית על המסחר שלו, ובככה, מן הסתם, הוא יצליח להגיע לרווחים הרבה יותר גבוהים, כי אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, יש לנו רגשות. אז בואו ככה, אני ארוץ איתכם בדיוק מה הרווחים, באיזה קנה מידה מדובר, כשאני אומר רווחים של רובוט, אוקיי? אז בתור התחלה, מה שהם עשו, אפשר לראות פה, הם לקחו חשבון מסחר, פתחו חשבון מסחר שעומד על 3,000 יורו. הם פתחו את החשבון הזה בדצמבר, עם 3,000 יורו, מי שמכיר זה ברוקר שנקרא מטה-טריידר, זאת התוכנת מסחר שבעזרתה הם פועלים. הטינו את החשבון הזה ב3,000 יורו, מה שהם עשו, נתנו לרובוט לסחור, אוקיי? הרובוט מן הסתם הוא לא סוחר לבד, הוא מקבל כל מיני איתותים, הוא יוצר איתותים, מי שנותן את האישור הסופי זה האנשים, זה הצוות. אוקיי, אבל הרובוט יודע בדיוק מתי כדאי לקנות, מתי כדאי למכור, אנחנו נותנים את האוקיי הסופי. עכשיו, מה שקרה פה, הם הטינו את החשבון ב3,000 יורו, אחרי 3 חודשים, שימו לב מה קרה. כל מה שאתם רואים כאן זה פעולות, זה איתותים שהרובוט נתן אותם, אוקיי? ואנחנו תכף נראה גם בדיוק איך זה נראה בפועל. זה בעצם פעולות שהרובוט נתן אותה. אחרי חודש, מהרגע שנכנס לחשבון, הרובוט הצליח להגיע לרווח של 4.5, קצת יותר, 4,549 יורו, אוקיי? שזה פעולות שהרובוט עשה אותן. כל זה פוזיציות שהוא פתח, רווחים שהוא יצר. אחרי 3 חודשים, הרובוט הצליח להגיע לרווח של 7,843 יורו. 3 חודשים. זה עצום, זה מטורף. עכשיו שימו לב, אני מתקדם, מה קרה אחרי חצי שנה, ושימו לב טוב, אחרי 6 חודשים מחשבון מסחר של 3,000 יורו, הרובוט הצליח להגיע לתיק של 51,468 יורו. אוקיי, מדובר פה בסכומים אסטרונומיים, מדובר פה באמת במשהו שהם עבדו עליו הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים בשביל לייצר את הדבר הזה. 4 שנים זה לא משהו שהולך ברגל, אוקיי? הם פיתחו את הדבר הזה, וזה בעצם התוצאה הסופית של מה שהם הצליחו להשיג ממנו. עכשיו, כמובן, מה שאני מראה לכם פה זה בעצם תמונות, כאילו, של מצגת, שזה נראה מאוד מרשים ומאוד יפה, אז מן הסתם ככה, אתם יודעים, יש פה עדיין איזשהו מקום להגיד כזה, נו, מה אתה מראה לי פה תמונות? מה שאני הולך להראות לכם עכשיו, זה משהו שאתם לא תראו אותו בשום חברה אחרת, ובשום פרויקט אחר שאתם מכירים. החברה מפרסמת, אחת לחודש בבק אופיס, היא מפרסמת דוח מאזן. אוקיי? דוח מאזן ממש, אתם יכולים לראות כאן את הפעולות שהחברה עשתה עם הכסף שלכם. מעבר לזה אני אגיד, זה דברים שאי אפשר לזייף אותם. למה אי אפשר לזייף אותם? פשוט מאוד. לצורך העניין, אם עכשיו אני יורד למכולת, וקונה בקבוק קולה, מן הסתם אני אקבל מהמוכר, קבלה, על זה שבאמת קניתי בקבוק קולה. אם מישהו יגיד לי, גנבת את הבקבוק הזה, אני מיד מראה לו את הקבלה, והנה, זה הבקבוק קולה שלי. מה שקורה פה זה בדיוק אותו דבר. אתם רואים כאן מספר טיקט. המספר טיקט הזה, זה בעצם הקבלה, שבאמת הפוזיציה הזאת נפתחה, אוקיי? באמת הפוזיציה הזאת, בדיוק בנתונים האלה, היא נפתחה בתאריך 4/1/2017. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו, מעבר לזה אני אגיד לכם, אם אנחנו ניקח את המספר טיקט הזה, ונכניס אותו בתוך המערכת ברוקרים, שבעזרתה אבו ביינרי עושה את כל המסחר שלה, אנחנו נקבל בדיוק את הנתונים האלה. שורה תחתונה, מה שזה אומר, זה שאין שום סיכוי לזייף דבר כזה, מי שיצליח לזייף דבר כזה, אני לא יודע כמה שנים הוא יבלה בכלא, אבל מעבר לזה הוא פשוט כנראה לא אנושי או משהו כזה. בכל אופן.
מה אנחנו רואים פה? נתחיל. זה מספר טיקט, הסברתי, open time, מתי נפתחה הפוזיציה. אוקיי? אז כל מה שאתם רואים כאן זה פוזיציות, זה מה שהחברה עשתה עם הכסף שלכם. אז מתי נפתחה פוזיציה? באיזה תאריך, באיזה שעה, באיזה שנייה אפילו. איזה סוג של פוזיציה, קנייה או מחירה, אז אנחנו רואים פה ביי, כמה הוא סיכן מהתיק, אפשר לראות, וכמובן באיזה מטבע מדובר, אז אפשר לראות שזה הדולר האוסטרלי מול הדולר האמריקאי, באיזה מחיר, וכאן אנחנו רואים close time, מתי נסגרה הפוזיציה, מתי הרובוט החליט שזהו, שפה מפסיקים להרוויח, גם אותו דבר באיזה שעה, באיזה שנייה, באיזה מחיר, ושורה תחתונה, את הרווח הכללי של הפוזיציה הזאת. עכשיו שימו לב, אני אגיד לכם משהו שסביר להניח, מיד אתם תרימו גבה אחרי מה שאני הולך להגיד לכם. הרובוט טועה 80% מהפעמים שהוא סוחר. 80% מהפעמים שלו הוא מפסיד כסף, ובכל זאת, החברה מצליחה להישאר רווחית ומצליחה להניב חודש אחרי חודש תמיד רווחים גבוהים וגבוהים יותר. איך זה קורה? פשוט מאוד, מאמין שהבנתם את זה. בצורה מאוד פשוטה, כשהרובוט מפסיד, הוא מפסיד סכומים יחסית מאוד מאוד קטנים, אוקיי? אבל כשהרובוט מרוויח, כמו שאפשר לראות, סכומים קטנים, אני מדבר על 82 יורו, 76, 56, יש גם רווחים, הפסדים יותר גדולים, מאות, יש גם באלפים, אבל שימו לב, ברגע שהוא מצליח, הוא מצליח ברוב הפעמים שהוא קולט פוטנציאל גדול, ומן הסתם מסכן יותר מהתיק שלו, הוא מצליח בצורה להרוויח הרבה יותר, ככה שהוא מגיע למצב שהוא מכסה את כל ההפסדים שהיו לו, ואפילו נשאר בסופו של דבר גם רווחי. אז מה שאתם רואים כאן זה דוח מאזן, שהחברה מפרסמת אותו אחת לחודש, זה דוח של 13 עמודים, אוקיי? היא ממש מפרטת לכם בדיוק מה היא עשתה, כמה היא סיכנה על כל פוזיציה, ממש את הכל מהכל, ובסוף הדוח הזה, אתם יכולים לראות גם את איפה זה? הנה. את הסיכום הכללי, מה קרה, מה החברה הצליחה להשיג, מה הצליחה להרוויח, אז אפשר לראות את הרווחים שלה, אפשר לראות מה היא עשתה, בכמה היא התחילה. מה שאנחנו רואים פה זה מתחילת החודש עד סופו, כאן התחיל כבר חודש חדש, ממשו רווחים ומתחילים פה חודש שאחריו. וזהו, עכשיו אני את הדוח מסחר הזה, את הפירוט הזה, לא הבנתי בכלל בהתחלה, אני לקחתי את זה לסוחר מקצועי בשביל שיסביר לי את זה כמו שצריך, ובוא אני אספר לכם עם יד על הלב, תוך פחות מ-45 דקות, אחרי שהסוחר הבין מה הוא רואה פה, הוא נכנס ב-9,000 יורו, אוקיי? ואני שיא הרציני, אני אתן לכם גם לדבר עם הבחור, אם תרצו. בכל אופן, אז זהו, זה מה שהחברה מפרסמת, משהו שהוא מאוד מאוד יפה, מאוד שונה מחברות אחרות, החברה פה היא מאוד מאוד שקופה ומאוד מאוד חשוב לה לשתף אתכם במה שאתם עושים. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניכנס לעניין של התיקי השקעות, אוקיי? מה זה אומר, איזה תיקים יש לנו, מה כל תיק מביא לנו, מה הרווחים, שזה נראה לי משהו שמאוד מאוד מעניין אתכם. אחרי שהבנו ככה את האמינות ואת הביטחון של החברה, שמדובר פה במשהו רציני, ולא איזשהו מיזם של הייפ שהולך ליפול עוד כמה חודשים, מדובר פה בחברה שעבדו עליה במשך 4 שנים, אוקיי? רק בחודשים האחרונים נפתחה אופציה להשקיע בהם. אוקיי, אז מה יש לנו כאן? יש לנו תיקי השקעות שונים, התיק הראשון, המינימלי, עומד על 500 יורו, אוקיי? התיק הזה יכול להביא לנו רווח של באזור ה-81 יורו כל חודש, הכנסה פסיבית לחלוטין, לא צריך פה לצרף אף אחד, לא צריך לשכנע, לא צריך להסביר, הכנסה של באזור ה-80 יורו בחודש, קבוע. 1,500 יורו, זה התיק השני, מביא הכנסה פסיבית של 270 יורו בחודש. 3,000 יורו, תיק השלישי, מביא רווח של 540 יורו בחודש, כל הרווחים האלה מגיעים אך ורק מהמסחר, אוקיי? אך ורק מהמסחר, בלי שום קשר למצטרפים חדשים, בלי זה חשוב לי שתבינו את הדבר הזה, כי זה מאוד מאוד קריטי.
9,000 יורו מצליח להביא לכם הכנסה חודשית של 1,620, אם אני זוכר, בדיוק, כן, 1,620, ותיק של 30,000 יורו מצליח להביא לכם הכנסה של 540. אז כמו שאמרתי, 81, 270, 540, כן, 5,400. אוקיי, עכשיו, איך זה עובד? גם משהו שונה משאר החברות. שימו לב טוב, בואו נלך לצורך העניין על התיק הכי פופולרי שבדרך כלל רוב האנשים לוקחים אותו, התיק של 3,000 יורו. שימו לב מה קורה, מה החברה מציעה לכם. ברגע שאתם משקיעים את הכסף שאתם שמים שם, שום דבר מהכסף שלכם לא הולך לפח. מה הכוונה? 2/3 ממה שאתם משקיעים הופך להיות הקרן שלכם. השליש האחרון הולך לטובת בונוסים בינאריים שבהם תכף אני אגע. אבל 2/3 מזה זה קרן. מה זה אומר שזה קרן? את הקרן הזאת אתם יכולים למשוך אותה בכל רגע נתון, חזרה אליכם, ישירות לבנק, פועלים, לאומי, איפה שתהיו, אבל זה קרן שאפשר למשוך אותה כל רגע נתון. מעבר לזה, חשוב שתבינו את זה כי זה לא ברור מאליו. מעבר לזה, בואו נעשה חישוב כללי, אוקיי? אם אנחנו עכשיו מתחילים, תחילת שנה נכנסנו עם 3,000 יורו. חודש ראשון עשינו באזור ה-540 יורו. חודש שני גם 540. חודש שלישי, חודש רביעי, תוקף ההשקעה הוא למשך 12 חודשים. זאת אומרת, 12 כפול 540 יוצא בערך 6,500 יורו במהלך כל השנה. מה חוזר אליכם בסוף השנה, אחרי שהסתיימו 12 החודשים, חוזרת אליכם הקרן שלכם, זאת אומרת 2/3 ממה שהשקעתם. בנוסף ל6,500 שהרווחתם במהלך כל השנה, סוף השנה מחכים לכם עוד 2,000 יורו שהשקעתם אותם בהתחלה, כי מן הסתם זה קרן, אין להם מה לעשות עם הקרן שלכם, אתם מן הסתם מתפרנסים ממנה. אוקיי? שורה תחתונה, בשורה הכללית, תחילת שנה שמתם 3,000 יורו, סוף שנה יצאתם עם בערך 8,500 יורו, כמעט שילשתם את הסכום, זה מטורף. אני בפנים, ואני יכול להגיד על עצמי, ובטח גם אחרים, שאני אקשר אתכם למי שרוצה, שיפנה אליי בפרטי, על אנשים שבאמת שמו את הסכומים האלה, ובאמת נהנים לקבל חודש אחרי חודש הכנסה אמיתית ונכונה. תיאורה לחלוטין, בלי שום קשר לצירופים. עכשיו, עד לפה אנחנו דיברנו אך ורק על הכנסה פסיבית. זאת אומרת, לשים כסף ולהוציא כסף. פשוט מאוד, הכנסה פסיבית, הכסף שאתם מכניסים הולך למסחר, אתם מקבלים את האחוזים שלכם במהלך כל חודש. מפה אני אומר, וזה רשות, זה לא חובה, זה רק לאנשים שמחליטים לקחת את העסק בידיים ורוצים להרוויח הרבה יותר ממה שהוא מציע, אוקיי? רק לאנשים כאלה שרוצים באמת לתת את זה יותר. אני מסביר עכשיו איך אפשר להרוויח הרבה יותר. אז מה זה אומר? יש פה כל מיני בונוסים. אם לצורך העניין מישהו עכשיו עובד בחנות בקסטרו לצורך העניין, מן הסתם המנהל יבוא ויגיד לו, תשמע, אם אתה מוכר לי עכשיו 2 חולצות, על כל חולצה אתה מקבל 10 שקל. תוספת בשכר שלך. מן הסתם שאותו מוכר יגיד לעצמו, בטח אני אדחוף לאנשים חולצות. אוקיי? פשוט מאוד. אותו דבר מה שקורה פה. יש לנו כאן מי שמצטרף עכשיו, מי שמחליט שהוא בפנים, נפתחת לו האופציה לקחת את זה כעבודה. מה הכוונה? עבודה להרוויח על כל מי שמצטרף דרכו. אז מה זה אומר? אם לצורך העניין מישהו עכשיו, צירפתם עכשיו מישהו בחבילה של 500 יורו, אתם מקבלים 20 יורו ישירות אליכם. מה החישוב שהולך פה? זוכרים את השליש שאתם לא ידעתם שהולך לטובת בונוסים בינאריים, כמו שאמרתי, אז אתם מקבלים 10% מהשליש הזה. אז אם עכשיו צירפתם מישהו שהשקיע 500 יורו, תקבלו 20 יורו. אם צירפתם מישהו שהשקיע 1,500 יורו, תקבלו 50 יורו. הכסף הזה מגיע ישירות לבלנס, במהלך פעם בשבוע אפשר למשוך את הכסף הזה בלי שום בעיה. החל מהרגע שהוא השקיע את הכסף, העמלה שלכם מופיעה בבק אופיס, ואני אראה את זה.
אחר כך יש תיק של 3,000, צירפתם מישהו בתיק של 3,000, קיבלתם ישירות אליכם 100 יורו, אם הוא נכנס ב-9,000 זה 300 יורו, ואם הוא פתח תיק של 30,000, קיבלתם 1,000 יורו, 10% מהשליש. זה הבונוס הראשון. יש לנו 4 בונוסים מדהימים, זה היה רק הבונוס הראשון. הבונוס השני זהו בונוס בינארי. הוא טיפה מורכב, אבל אני מאמין שמיד תקלטו אותו, הוא לא מסובך בכלל. על כל בן אדם, ברגע שאתם מצטרפים, נפתחות לכם 2 רגליים. זה אתם נפתח רגל ימין ורגל שמאל. ממש כאילו, סתם. נפתח רגל ימין ורגל שמאל. כמו שאפשר לראות כאן בתמונה. עכשיו, ברגע שצירפתם מישהו, מעבר לבונוס הרגיל שאתם מקבלים אצלו, תלוי באיזה חבילה הוא בחר, לצורך העניין בחר חבילה של 3,000, קיבלתם 100 יורו, אין עם זה בעיה, אבל מעבר לכסף אתם מקבלים גם נקודות. עכשיו, אם החלטתם למקם את המצורף החדש שלכם ברגל ימין, לדוגמה זה אני, אז צירפתי את ג'ואנה, צירפתי אותה עם חבילה של 3,000, קיבלתי עליה 120 נקודות ברגל ימין. תכף אני מסביר איך הנקודות האלה הופכים לכסף. אותו דבר, הלכתי אחר כך יום למחרת וצירפתי ג'ון לרגל שמאל שלי, וג'ון נכנס גם בחבילה של 3,000 של המאסטר, זאת אומרת, ברגע שהוא עשה את זה, קיבלתי גם 120 נקודות לרגל שמאל. אז ברגע שיש לי כמות נקודות מסוימת ברגל ימין וכמות נקודות מסוימת ברגל שמאל, נוצר לי מה שנקרא פיירינג בונוס, סייקל, לא משנה איך שאתם רוצים לקרוא לזה, פיירינג בונוס, שה-120 נקודות האלה הופכים ל-120 יורו, כל נקודה שווה יורו. זאת אומרת, ברגע שיש לכם מישהו בימין ומישהו בשמאל, אתם מקבלים עוד בונוס בנוסף לבונוס הראשון. עכשיו, איפה העסק מתחיל להיות רווחי ומאוד מאוד יפה? בצורה מאוד פשוטה. אתם צירפתם סך הכל את ג'ון וג'ואנה, אוקיי? זה מישהו עכשיו רנדומלי, הוא צירף את ג'ון וג'ואנה. זהו, פה הוא סיים את העבודה שלו. מה שאני מציע לו אחרי דבר כזה, הוא יכול לסגור לא מציע, אבל הוא יכול, תיאורטית, לסגור את היוזר, ללכת לישון, לתת לעסק לזרום בצורה אוטומטית. למה? כי שימו לב. זה עובד בצורה של עץ בינארי, אם ג'ון עכשיו יצרף מישהו אחר, לצורך העניין, גם ג'ון רוצה לצרף 2, אז ג'ון צירף את פאולה ואת ביל, אוקיי? מה שקורה, אתם מקבלים את התגמול שלכם עבור כל הרגל, זאת אומרת, אין ספור דורות למטה, כל אחד שמישהו יצרף מבין 3 אנשים האלה, הנקודות של אותו בן אדם אוטומטית מופיעות אצלכם ברגל. אז יש לנו 120 נקודות שאתם צירפתם על ג'ון, וג'ון צירף את פאולה, זה עוד 120 נקודות, וג'ון צירף גם את ביל, זה עוד 120 נקודות, סך הכל שלכם 360 נקודות ברגל שמאל. אותו דבר בימין, צירפתם רק את ג'ואנה, ג'ואנה צירפה 2 אנשים שאין לכם מושג מי אלה, לא דיברתם איתם, לא אמרתם להם כלום, שום דבר, אתם קיבלתם את הנקודות שלכם, לא משנה איזה חבילה הם בחרו, ויצא מצב שיש לכם 204 נקודות ברגל ימין. שורה תחתונה ממצב כזה, מה שאתם מרוויחים, זה 204 יורו, כי אנחנו תמיד הולכים לפי הרגל החלשה. אוקיי? אז מה יצא מצב? יצא מצב שהרווחתם פה 204 יורו, בסך הכל צירפתם 2 אנשים. עכשיו, אני לא מדבר, זה מנותק מהבונוס הפניה הראשון. זה בונוס בפני עצמו. זאת אומרת, הרווחים פה יכולים להיות היסטריים, כי כמו שג'ון עשה, גם פאולה וגם ביל יכולים להמשיך לצרף עוד אנשים, וגם עליהם אתם מצליחים להרוויח. אותו דבר ככה, זה הרעיון של מערכת בינארית, מקווה שהבנתם, טיפה התעכבתי על זה. וזה כנראה יצא יותר מ10 דקות לפי הקצב שלי, אבל תסלחו לי. בכל אופן, בונוס השלישי נקרא בונוס מצטבר, זאת אומרת בונוס עומק בחברה, מה הכוונה? ברגע שאתם מצטרפים, בוחרים איזושהי חבילה, אתם מקבלים עוד 10% עד לרמה מסוימת. מה הכוונה? אם לצורך העניין אני צירפתי את ג'ון, ג'ון הוא דור ראשון שלי. ג'ון צירף את פאולה, פאולה היא דור שני שלי, וכן הלאה מי שהיא תצרף יהיה דור שלישי ורביעי. אז מה שאני אומר פה זה בעצם שאם בחרתם עכשיו חבילה של 500 יורו, שנקראת פרטנר, אתם תקבלו 10% על כל מי שיצטרף עד דור רביעי, עד רמה 4.
אם הצטרפתם בחבילה של הפרופשיונל, 1,500 יורו, תקבלו עוד 10% על עד רמה 5, אם תצטרפו בחבילה של המאסטר, תקבלו עוד 10% על כל מי שיצטרף עד הדור השישי, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? עכשיו, בהתחלה לא רואים איזה רווחים כל כך גדולים, אבל בסופו של דבר, כשנבנית לכם רשת, והרשת מתחילה להיות חזקה ויציבה, אז הרווחים פה הם באמת באמת מאוד מאוד גבוהים, כמו שאפשר לראות כאן בטבלה. אוקיי? אז בואו נמשיך לבונוס האחרון, בונוס קריירה. בונוס קריירה זה לאנשים שבאמת רוצים לקחת את זה ולעוף עם העסק מאוד מאוד חזק קדימה, ותכף אני הולך גם להגיד על כל פעם שאני אומר לעוף על העסק ולהיכנס בו חזק, יש משהו שאני בסוף הסרטון הזה הולך להציע לכם, הצעה מאוד מאוד מעניינת, שווה לחכות ולהקשיב. בקיצור, בונוס קריירה, פשוט מאוד, ברגע שאתם מצרפים אנשים, ברגע שנוצר לכם פיירינג בונוס, הנקודות האלה לא נעלמות לשום מקום, הן נצברות לכם בבק אופיס. מה שזה אומר שברגע שתגיעו לסכום נקודות מסוים, כל סכום אתם מקבלים כוכב חדש. אז ברגע שתגיעו ל2,000 נקודות, קיבלתם כוכב ראשון, אתם תקבלו בדואר, נראה לי ככה סיכה. אין יותר מדי מה לעשות איתה חוץ מלהשוויץ, אבל זה גם סבבה. בקצור, 2,000 נקודות מקבלים סיכה, מפה זה כבר מתחיל להיות מעניין, אחרי 8,000 נקודות, זה כבר 2 כוכבים, הרווח עומד על אייפון 6S, 128 ג'יגה, ברגע שתגיעו ל20,000 נקודות, אתם כבר בדרגה של 3 כוכבים, תקבלו מקבוק, אוקיי, אפשר לראות ממש את הנתונים שלו, מי שזה מעניין אותו, ברגע שתגיעו ל60,000 נקודות, 4 כוכבים, איימק, אוקיי? וברגע שתגיעו ל5 כוכבים, 300,000 נקודות, אנחנו כבר מדברים על מרצדס, תצחקו או לא, זה עסק שמתקתק ושאף ברמות שאין לכם מושג באיזה מהירות. אני אישית טסתי לפורטוגל, חזרתי לפני שבועיים, והכרתי שם את כל הלידרים ואת המנהלים של החברה, תכף אני אכנס לזה, אבל פגשתי שם את הלידרים הכי חזקים, שיש להם רשת אפילו של 13,000 איש, והם עשו את זה בכמה חודשים. אני אישית נסעתי במרצדס של אחד הלידרים האלה, בפורשה של אחד הלידרים האלה, ובאמת החברה באמת מביאה את הדברים האלה. אל תסתכלו על זה שזה כל כך רחוק, כי זה לא כזה רחוק, למי שרוצה. אוקיי, אחרי 1,000,000 נקודות, זה כבר הופך להיות פורשה רצינית, ואחר כך, ברגע שאנחנו כבר ב2.5 מיליון נקודות, זה 7 כוכבים, זאת וילה, עם 1% מסגרת אישית. פה עדיין אף אחד לא הגיע, אבל יכול להיות, שנעשה את זה מתישהו. אוקיי, אפשרויות תשלום, אין שום בעיה, אפשר לדבר איתי בפרטי, אני יכול תוך פחות מ5 דקות להטעין חשבון, ובאמת כאילו להתקדם בעסק, לפתוח לכם תיק, אין שום בעיה, פשוט מי שמחליט שזה בפנים, אם אתה מחליט עכשיו שזה בפנים, אפשר להתקשר אליי, תוך פחות מ10 דקות אנחנו מסדרים את זה, אין שום בעיה בעניין של התשלום. ועכשיו להצעה החמה ביותר שלי. אוקיי, שימו לב, נעזוב את זה רגע, כי אני צריך להתרכז. ככה, שימו לב רגע, אני מדבר עכשיו בלשון זכר, אוקיי, כי זה יהיה לי הרבה יותר נוח. שים לב מה קרה ברגע הזה. אוקיי? שים לב מה קרה פה. אותך אני לא מכיר אישית. אוקיי? אין לי מושג מי אתה. מי שצירף אותך, אתה מכיר אותו, אני גם מכיר אותו. מה שאני אומר פה, זה אוקיי, רגע, הסתבחתי מההתחלה. תסלח לי, מצחיק. תראה, אני נמצא תקופה בעסק, תקופה לא יותר מדי ארוכה, והצלחתי לבנות רשת של מעל 30 אנשים, אוקיי? מצורפים אישיים שיש תחתיי, יש סך הכל 4 אנשים. 4 אנשים אני צירפתי באופן אישי. תחת כל אחד מה4 אנשים האלה, יש רשת של
באזור ה-15 אנשים תחתיו. בערך 7 אנשים בימין, 8 אנשים בשמאל, ומיום ליום זה רק גדל, אצל כולם. ובוא אני אגיד לך משהו מדהים בדבר הזה. אותם 4 אנשים שצירפתי, לא צירפו אף אחד. לא צירפו אף אחד ויש להם רשת של 15 אנשים כל אחד, שזה מטורף, זה רווחים משוגעים. הרבה יותר גבוהים מההכנסה הפסיבית הרגילה. איך הדבר הזה קורה? בצורה מאוד מאוד פשוטה. ברגע שאתה מחליט שאתה בפנים, יש לך אפשרות להרוויח הרבה יותר מההכנסה הפסיבית באמצעות צירופים שאתה לא מצרף, אתה לא מסביר, אתה לא אומר את העסק הזה לאף אחד, הכל הצוות שלי עושה. יש לי צוות שאני מעסיק אותו, שאני משלם לו על זה, שעושה את זה בצורה, זאת אומרת שעושה את זה בשבילך. מה הכוונה, איך זה עובד? בצורה מאוד פשוטה. ברגע שאתה מחליט להצטרף, אני שולח לך לינק. עם הלינק הזה אתה רושם את השם, שם משפחה ומספר טלפון של אותו בן אדם שאתה חושב שהוא פוטנציאלי, שאתה חושב שהוא יאהב לשמוע את הרעיון הזה. ברגע שרשמת את המספר שלו, הצוות שלי מתקשר אליו, עושה לו את אותה שיחה שעשיתי לך, אם אתה זוכר, לא יודע מתי דיברנו, כי זה סרטון, אבל לפני כמה זמן, לפני כמה שעות או כמה ימים, עושה לו את אותה שיחה שעשיתי לך במחשב, שולח לך את הסרטון הזה, ספציפית, מה שאתה רואה עכשיו, ואם אותו בן אדם שרשמת לי, שקישרת בינינו, מחליט שהוא בפנים, הוא נרשם תחתיך, לא תחתיי. זאת אומרת, שורה תחתונה יוצא לך מצב, שאתה סך הכל רושם מספר טלפון של אחד האנשים שאתה מכיר, ומכאן אתה לא מדבר איתו, לא מסביר לו, לא אומר לו כלום. הכל אני עושה והצוות שלי. זאת אומרת, שורה תחתונה יוצא לך להרוויח פי 4 או אפילו פי 5, אתה תצליח להרוויח פי 4 או פי 5 מההכנסה הפסיבית הרגילה, לא משנה איזה תיק תבחר. אוקיי? כל התיקים, הרווחים הם שווים. זה מה שאני אומר, זאת ההצעה שלי. אתה מחליט שאתה בפנים, אתה יכול להרוויח פי 4 ממה שאתה אמור להרוויח, אך ורק אם תזרום איתי, סך הכל אני שולח לך לינק, בלינק הזה אתה רושם אנשים פוטנציאליים, הצוות שלי יוצר איתם קשר והם נרשמים תחתיך. אוקיי, זהו, אנחנו עומדים על, לא יודע איפה לראות את הזמן, בכל אופן סיימנו, אני יודע שאני טיפה מבולגן בראש, תסלחו לי על זה, אבל זה בעצם הקסם. אוקיי, בכל אופן מקווה שהבנתם את הכל, והכל היה בסדר ומובן. אפשר לפנות אליי בפרטי, בטלפון, אני תמיד זמין, כל מי שצריך. אוהב אתכם.